חיטה וענבים לא מערבבים. כך גורס משפט אנגלי ידוע. אבל האם אכן אף פעם לא מערבבים? מי זה אף פעם? רציתי להבין פעם אחת ולתמיד מה מותר לערבב עם מה, מה עלול לגרום לאנגובר, מה עושים עם יש אנגובר. כולם בעלי דעות, כולם מספרים כאילו הם יודעים, אבל רציתי מישהו בר סמכה, סמק, רציתי שיש לו סמכה, שאתה בא אליו, מה התשובה? נותן לך תשובה סופית כי יש לו סמכה. אז הלכתי לדבר עם דוקטור סטיבן מלניק, מומחה גסטרו וראש מחלקה פנימית בבית חולים קפלן, שענה לי על הכל, ועכשיו אני אגיד לכם מה הוא אמר. כי אני קוקי. אלכוהול זה שתייה שמכיל אתנול. אז קודם כל אלכוהול זה אותו אלכוהול. זה לא שיש אלכוהול של ג'ין ואלכוהול של וודקה. משקה אלכוהולי זה משקה עם אתנול, שזה החומר הפסיכואקטיבי שמייצר את התחושה לאנו קוראים שכרות. פסיכואקטיבי אגב, זה מילה שידעתי למי שטעה. לא שמישהו טעה. לכן, שימו לב כל החמודים, אין זה משנה אם 30 מיליגרם אתנול שבגופכם הם רק מוודקה או 15 מוודקה ו-15 מוויסקי. מה שכן משפיע עליהם זה בעיקר כמות וקצב השתייה. מה זה בעצם ערבוב אלכוהול? זה מותר לערבב אלכוהול? מותר לערבב, זה לא מחמיר את השכרות, אין קשר לשכרות. יפה, אבל אני לא בן זונה של אף אחד ואני בדקתי. ויש מקרה אחד שבו רק עצם הערבוב עלול לגרום להחרפה של השכרות בלי קשר לכמות האלכוהול. אז הלכתי להתייעץ עם דוקטור עינב סודאי, שהיא חוקרת מוח בבר אילן עם התמחות בהשפעות של סמים ואלכוהול. את יכולה להסביר לי על הדבר הדוחה הזה, שאגב את זה, זה החלק שהייתי אוכל. אם הייתי צריך לאכול מוח, זה החלק כנראה שהייתי אוכל. א', מה את היית אוכלת? ואני יודע שאם אני בסוף ערב שותה אפילו קצת בירה, פתאום בלאגן, יש שם כאילו מרק. אז אין מצב שמבחינתי, שזה באמת אתנול ואתה יכול להרבה, וזה מה זה משנה. בתוך האלכוהול, מעבר לזה שיש את האתנול, את המולקולה הזו של האלכוהול, מוסיפים גם חומרי טעם ועוד כל מיני חומרים שונים. קוראים לזה קונג'רים. נכון, נכון מאוד. מאוד מאוד. ראיתי שהופתעת. מה זה קונג'נרים? זה חומרים שונים שנוצרים בתהליך התסיסה, שהכמות שלהם משתנה בין משקה למשקה. ככל שמשקה הוא יותר מזוקק, אוקיי? כן. יהיה בו פחות קונג'נרים. אלכוהול שהוא יותר איכותי, שעבר יותר זיקוק, יגרמו בסוף לפחות חמרמורת. אז למה בכל זאת ערבוב משקאות? גורם לנו להיות שיכורים יותר כשאנחנו שותים, לשבורים יותר בבוקר שלמחרת, אם מבחינה מדעית אין דבר כזה ערבוב משקאות. האם אני יכול לשתות ערק מזוקק, מדהים, וודקה מזוקקת, וואו, ולערבב ביניהם ולא יהיה לי בעיות? אם מערבבים שתייה, יש נטייה לשתות יותר. הבנתם? זה קשור בדינמיקה של שתיית אלכוהול. ערבוב בין משקאות מקשה עלינו במעקב על כמה בדיוק שתינו. כשמדובר בבירה בלבד, קל לספור את כמות החצאים ששתינו, ולהעריך בערך כמה נשבר בהמשך. אבל כשמדובר בבירה, 2 וודקה רדבול, צ'ייסר ג'ין, 3 וויסקי, עוד קצת וודקה רדבול. תראה את אלירן בספסל, איך הוא שבור. תראה אותו, זה... אבל זאת, תן לו רגע מרחב, לא. אלירן, אתה לא יכול לישון פה. כבר קשה להעריך כמה תשבר, כמה... נגיד אני באתי לבר. נכנסתי לבר, מה זה? רק בנים פה. שתיתי אלכוהול. פה, המוח מתחיל להגיד לי, דווקא יש. זה המקום שנהיה רפי השיקול דעת, נכון? נגיד, אתה רואה בחורה שאם לא היית שותה אלכוהול, היית אומר, רגע, עצור. ופתאום האזור הזה שהיה גורם לך לשיקול דעת מסוג אחד, מטושטש קצת. אז אלכוהול זה חשוב, זה טוב כאילו לילודה וכאלה. כאילו, איזה ילדים שיהיו קצת נטל על החברה בסטטיסטית. ואולי ההורים לא... לא ירצו אותם, אולי... ישימו אותם בפח. אולי. לא בפח. אני שמתי תינוק בפח. כשאנחנו מתחילים עם משקה עם אחוז גבוה של אלכוהול, ואז עוברים למשקה עם פחות, אנו עלולים להרגיש שאנחנו צריכים לשתות קצת יותר כדי להשוות את החוויה. וזה כי אנשים גורים בלהעריך כמה הם שיכורים. כשהם רק מתחילים לשתות, הם מבצעים מערכת יתר של מידת השכרות שלהם, וכשהם כבר במצב מתקדם של שכרות, הם מבצעים מערכת חוסר שלה. וכך, רבותיי, מתקבל האנגובר. אז מה אפשר לעשות כשזה קורה? גם את זה שאלתי, כי אני לא בן זונה של אף אחד. האם יש טכניקה סודית לשתות כמו מניאק ולהימנע מחממורת? בגדול לא ממש, אבל היה איזשהו מחקר של סינים שראו שסודה עשויה למנוע את התופעות של החממורת. אני חושב הכי טוב זה לקחת נוזלים, מיץ תפוזים, קפין ואקמול. לפני שאני הולך לישון סודה ולא מים? סודה. גם מים, אבל סודה יש שם איזשהו משהו שמעלה את הריכוז של אנזים שמפרק את אחד החומרים שגורמים לתחושה של חמרמורת. ועוד טיפ קטן לסיום, תמיד נצלו את זמן העבודה לטיפול בעניינים אישיים. אני, יש לי איזו נקודת חן מוגזמת בגב. תגיד לי אם זה הגיוני. הוא לא מורידים לי את זה. כן, זה מפריע לך. אני מניח שאתה לא מתכנן להיות דוגמן בעתיד, זה מצלק את זה. למה אתה מניח שאני לא רוצה להיות דוגמן? ניחוש. הניחוש פוגעני. הסתבכתי עכשיו. אוקיי.